מברך את כוחות צה"ל על הפעולה המוצלחת והמדויקת אתמול בסיכול מנהרת הטרור אל מול כיסופים. הפעולה היא תוצאה ישירה של מדיניות ברורה כנגד טרור המנהרות שהתחלנו בצוק איתן. פעולת צה"ל הסירה איום ביטחוני חמור והעבירה מסר ברור. ישראל לא תתנצל על הרג מחבלים, אלא תעשה זאת ככל שידרש. כי הקם להורגך, השכם להורגו. אמר פה שפטל תוך כדי דברי אלוהים חיים, אבל עכשיו בואו נעשה קצת קיצור תולדות, כרוניקה של, של מאומה פוליטית צבאית. אתמול בעקבות המבצע המוצלח של צה"ל, בו נהרגו מיטב הלוחמים, מיטב המפקדים של הגב. מיטב המרצחים. מיטב המרצחים, צודק, מיטב המחבלים המרצחים. מיטב המרצחים. בשיחת תדריך, שנייה, בשיחת תדריך שנערכה טלפונים, כתבים צבאיים, אחד הכתבים שאל את דובר צה"ל, האם מדובר באירוע מתוכנן, כלומר לפגוע באותם אנשים, דובר צה"ל אמר לא, זה לא היה תכנון. ערוץ 2 הוציא פוש של הדבר הזה, כלומר ידיעה, דיווח, שדובר צה"ל אומר שלא התכוונו, שלא הייתה כוונה, זה נתפס, ועל זה נתפס כהתנצלות. נכון, ובצדק. ובנט בא ואמר, אסור להתנצל על צרכה מחיסון מחבלים, זה עורר את כל התקשורת לבוא להגיד מה ימין תוקף את הצבא, וגם את השר אביגדור ליברמן לתקוף את השר בנט ולהחזיר לו על ההתקפה. אתה יודע שאני אוהב לתקוף, אין לי בעיה לתקוף את דובר צה"ל, אני חושב שבמקרה הזה יש פה סוג של חוסר הבנה. מה שדובר צה"ל אמר, אנחנו ניסינו להרוס את המנהרה, הם אחרי זה נכנסו למנהרה וניסו לחלץ אנשים. בעקבות הפושים של כל מיני ערוצי טלוויזיה, כבר התחילה המהומה שהם התנצלו. אז אתה מקבל את עמדת. אני מקבל, הלאה. משפט, לא עוד משפט. כל הכבוד לצה"ל, מותר להגיד שהרסו את המנהרה וגילו יוזמה ואמצעי טכנולוגי. יפה מאוד. סר שמשון. כן, ארי, מה דעתך, עמדתך בנושא? הייתה פה התנצלות, לא הייתה פה התנצלות, הייתה פה התנצלות וחזרה מהתנצלות. קודם כל אני חייב להגיד לך משהו כזה. אם זה באמת היה ככה ששאלו וענה ואז הוציאו פוש, אז אני חושב שמה, בשביל מה בן אדם מתמנה לדובר צה"ל או משהו בכיר בדובר צה"ל, שלא ימשכו ממנו דבר כזה ויעשו כותרת. זה הדבר הראשון שאני בא להגיד על זה. עכשיו ביבי ו... לא, סליחה, בנט וליברמן? ביבי לא קשור. שאלה אחרת. מי היריב הכי גדול שלי בשולחן הזה? יריב אופנהיים השם יקום דמו, הוא לקח לי פעם בשבוע. סתם, אני מת על יריב. יפה. אותו דבר, זה אלה ואלה הם רבים על אותו מאגר בוחרים. בכלל את הנזבד אתה העיפו. כן, אבל יש... יורם, אתה רואה את הדבר. לא הייתה פה התנצלות, הייתה פה התרפסות. הייתה פה בקשת סליחה למעשה על זה שהרגו את המחבלים. אבל דוצו אמר את זה. ולמרבה הצער, דובר צה"ל דיבר בדיוק באותה לשון כמו הביובון האנטישמי אלארד, שבכותרת שלו היום הגדיר את העניין מבצע מוצלח מדי. ככה בדיוק הגדיר את זה דובר צה"ל. מבצע מוצלח מדי. לא התכווננו להרוג את המרצחים. כן, כי שאלו אותם, שפטל, שאלו, האם הייתה הכוונה מלכתחילה להרוג ראשים בכירים? רגע, אני שתקתי. סליחה. האם הייתה כוונה מלכתחילה להרוג את האנשים הספציפיים האלה? ואז הוא היה צריך להגיד לא. יורם, אז הוא ענה לו, לא הייתה הכוונה כזאת. אני היום ראיתי את הפיד שלי, את הפיד הימני מאוד שלי. כולו רועש וגועש ומסלים אחד את השני נגד הצבא, צבא המסרגות והמקרמה של המסתננים ומה לא. חבר'ה, גם אני רואה את הפרוגרסיביות בצבא. כן. אני רוצה לומר, האצבע על ההדק, קצת יותר בזהירות. רק שאלה, אבל אם אני... היה צריך לומר, לא התכוונו, אבל טוב מאוד שבדיעבד זה קרה. זה מה שהוא היה צריך להגיד.